איתנו על הקו נמצאת מור מנדל, שמוציאה את אלבום הבכורה שלה, סינגל שני מתוכו שנקרא הכל בסדר כבר בתחנות הרדיו, ואיתנו על הקו, שלום מור. שלום שלום. מה שלומך? מצוין, מה שלומך? אני טוב. אז שתפי אותנו באמת בתחושות שמלוות הוצאת אלבום בכורה, זה בטח לא דבר פשוט. וואו. זה מהול בשתי קיצוניות. מצד אחד, זה באמת איזושהי הגשמת חלום והגשמה עצמית. זה בדיוק הגשמת חלום. הגשמה עצמית, שאני מרגישה שאני באמת רודפת אחרי מה שאני... חלום חיי. ומצד שני, זה צריך לבוא מאוד מאוד מוכן להרבה סתירות לחי ולהרבה שאומרים לך לא ושלא אוהבים את השיר. מקצוע מאוד מאוד אכזרי. כן. אבל באתי מאוד מאוד מוכנה ככה שגם הדברים שפחות, גם הדברים שמאכזבים, אז הם מאכזבים אותי בפרופורציות הנכונות. השיר הכל בסדר הוא שיר מאוד אופטימי. נכון. זה משהו שמאפיין את היצירה שלך באופן גורף או שזה רק השיר הזה? ממש לא. היצירה שלי באופן גורף היא די מלנכולית וככה מאוד מאוד אישית ומספרת איזשהו סיפור חיי. והכל בסדר זה המנטרה שלי במשך המון שנים, אני חושבת שמאז גיל 15 אני היום, אני אותו תוך גיל 30, אבל מגיל 15 אני משתמשת בזה כמשהו ש... משהו שנותן לי כוח ואנרגיה ולא להיכנס לג'וקים שיש לי בראש, אלא... אלא לתת לעצמי כוח, וכתבתי, המילים נכתבו יחד עם חבר מאוד טוב שלי, אורי מסטייצ'קין, שככה ניסינו להעביר את התחושה של האנרגיה והכוח שהכל בסדר נותן לי, ואני מאושרת מהשיר הזה, כי הייתי זקוקה. וגם השיר הזה באמת נותן כוח גם לאחרים, שזה ההצלחה הכי גדולה. כן, שהכל בסדר. כן. שאת, זה גם לשמור על פרופורציות, כאילו, זה לא שהכל מצוין. הכל בסדר, לא לשכוח, כאילו, לשמור על הפרופורציות הנכונות. אפשר להגיד שלהיות מוזיקאית זה חלום ילדות? כן. אז למה רק עכשיו? אני מגיל 10 מנגנת פסנתר, בגיל 13 לימדתי את עצמי לנגן גיטרה, ובעצם אני שרה, כל הזמן שרה, אבל גם הלחנתי וכתבתי, אבל בגיל 18 משהו שם נתקע. והרגשתי ש... אני באה מבית מאוד מאוד מוזיקלי, והרגשתי שאני חייבת שזאת תהיה יצירה שלי, שאני לא רוצה לשיר בכל מחיר. אני רוצה לשיר רק אם זה הטקסט שלי והלחן שלי ואיזושהי אמירה ספציפית שלי. ולשמחתי הגדולה, כאילו זה אומנם קרה באיחור, אבל בסדר, הכל קורה לי באיחור. בגיל 27, שפתאום יצא הלחן הראשון, וזה פתח לי, אני קוראת לזה, פתח לי צ'קרה ההכנה. ואני פשוט הייתי בשנה של לכתוב ולהלחין, לכתוב ולהלחין, וזה פשוט היה שמה, איך שזה קרה, אמרתי, הנה, זה מה שחיפרתי, כי אני כל הזמן בעצם הלכתי ללמוד משחק, הלכתי ללמוד קולנוע, הלכתי ללמוד פריטאות, כל הזמן חיפשתי איך להוציא החוצה, איך לבטא את מה ש... את החיים שלי. ומוזיקה הייתה התשובה. ולשמחתי הגדולה, זה הגיע דרך השירים בסוף, ללא ספק שזאת הדרך. כמו שאמרת, את באה מבית מאוד מוזיקלי, אפשר להתעלם מהעובדה שאת ביתם של ינקלה מנדל ודורית ראובני. נכון. איך הם קיבלו את העובדה שאת ככה פרץ לך בקריירת מוזיקה? האמת, יאמר לזכותו של אבא שלי, שמגיל 20 בערך הוא אומר לי, את צריכה לעמוד על במה. ולמדתי אצל אמא שלי פיתוח קול, ואני זכיתי בהורים ובכלל במשפחה, כל כך תומכת, והחוק הוא זה שהעיקר שתהיה שמח ומאושר. אז אם המוזיקה עושה אותי שמחה ומאושרת, אז הם לרגע לא יגידו לו ויעשו הכל כדי לעזור לי, וכדי, כאילו, הם חלק בלתי נפרד מהגשמת החלום, אני בלעדיהם לא הייתי יכולה לעשות את זה. מתי האלבום עתיד לצאת? האלבום יצא בסוף יולי. אנחנו... כרגע עם הסינגל השני, עוד חודש נשחרר סינגל שלישי, ואז ככה בסוף יולי נוציא את כל האלבום. יש שתי הופעות, הופעה אחת בשישי לשישי בקפה ביאליק, ואחר כך יהיה מופע השקת האלבום בעצם, שגם זה יהיה חגיגות ה-30 שלי, בשביעי באוגוסט, בתיאטרון תמונה.
וזה קורה, זה קורה, זה לא להאמין. איזה יופי, אני כל כך שמחה בשבילך. גם אני. אז מור מנדל, תודה רבה לך, את מקסימה. תודה לך. שיהיה המון בהצלחה עם האלבום החדש ובכלל בהמשך הדרך, ושיהיה הכל, תמיד שהכל יהיה בסדר. בדיוק, אמן. להתראות. להתראות, תודה. ביי. מי שרע לו, מי שבא לו, מי שליד לא מרגיש מיוחד. מי שאין לו, מי שחסר לו, נסה לשחרר, להתעורר. איש לא יודע, חושב משתגע. בן אדם, תגיד לכולם אל תחשבי לוותר. כשכואב לך, כשבוער בך, אל תחזיקי כאב, שחררי את הלב. שמש עולה לה, חמה מאירה לה, היא כאן להגיד לכולם. הכל בסדר, הכל בסדר.